קרניבורים יקרים, מה המצב? כאן דניאל. היום נלמד איך עושים את הסטייק המושלם בבית. מה צריך, כמה צריך, איך, וכל המיתוסים נפריח. מיד מתחילים. כלל ראשון. הכלל הראשון הוא בחירת הקצב. ברגע שאתם מקבלים מהקצב שלכם נתח כזה, לא משנה העובי, לא משנה מה, בוואקום, אתם יודעים שאתם בשקט. שהוא שומר על ניקיון, שומר על היגיינה, הכל בצורה שאתם תכינו בבית את הסטייק המושלם. דרך אגב, למה וואקום? וואקום נותן אריכות ימים לסטייק. עד שבוע ימים אתם יכולים להכין אותו. דרך אגב, את זה קניתי מי הקצב, מה הוא מי, תראו בסוף הסרטון. אל תרמו, אל תעברו לשם. כלל מספר 2. מלח, לפני או אחרי. אוקיי. בנתח שהוא כשר, אני ממליץ להשתמש במלח שהוא מלח דק לאחר ההכנה שלו, לא לפני. בנתח שהוא לא כשר, לצורך העניין, נשתמש גם לפני וגם אחרי. מעט מלח כאשר אנחנו מכינים אותו על המחבת או על הגריל. במצב הנוכחי אנחנו מכינים אותו על מחבת, אז נשים מעט לפני ומעט לאחר. או שאנחנו נשים מלח גס בסיום. מלח גס בשבילי הוא מאוד מאוד דומיננטי, אז אני תמיד אוהב בסטייקים ביתיים לשים מלח דק. זו המלצה שלי. מחבת. על איזה מחבת נעשה את הסטייק המושלם? מחבת יצוק או מחבת פסים? בואו נספר לכם ככה, הבדלים ביניהם: זה מקבל, היצוק מקבל משטח צליעה אחיד לכולו ויוצא לנו קרס מדהים. על מחבת פסים, בוא נגיד ככה, ניסו לתת לנו הרגשה של גריל חוץ, זה לא כל כך מצליח, אני פחות ממליץ עליו, אבל הוא גם יכול לעבוד. אנחנו נכין הפעם על מחבת שטוחה כזו, יצוקה. אובי הסטייק. אובי הסטייק, המידה האולטימטיבית זה 2.5 סנטימטר עד 3 סנטימטר, ככה אנחנו יכולים לשלוט במידת צליעה של הסטייק. זה אומר מדיום, מדיום וויל, מדיום רר, כי בעצם אנחנו נותנים לו להישרף על יתר המידה, אבל הפעם לקחתי מידה של סנטימטר כדי להראות שגם בסטייק הזה אנחנו יכולים להוציא אותו בובה. אבל שוב, נחזור, 2.5 סנטימטר, יש לנו יותר קונטרול על הסטייק, ופה קצת פחות כי הוא יותר דק והוא יכול להיצרב מהר יותר. פה פשוט מאוד לשלוט בו ולתת לו את הזמן שלו. טיבול. טיבול לסטייק, מלח בלבד. פלפל אני אישית פחות אוהב, כי אז בעצם, טוב, בוא נעשה כבר קציצה. רק מלח, מלח גס או דק, זה בחירה שלכם. מה שאתם יותר אוהבים, גס הוא יותר דומיננטי, מלח דק הוא יותר מדגיש את הטעמים, במידה ואתם שמים כמות שאתם אוהבים. עכשיו, נראה הרבה מאוד אנשים ששמים צ'ימיצ'ורי ושמים שום וחבר'ה, מה קיבין, אם אתם עושים לסטייק, אתם רוצים להרגיש את הסטייק או את השום ואת כל הדברים האלה? חיית, שימו את הסטייק, מלח בלבד, פלפל אפשר להוסיף למי שאוהב, הכל טוב, אבל שום ושמנים וצ'ימיצ'ורי ופסטו, מה נסגר? עוד מעט תשימו גם טחינה על זה, טחינה זה דבר טעים, כן, אבל לא לעכשיו. בכל מקרה, מלח בלבד, יוצא לכם סטייק נהדר. מתי חותכים את הסטייק? את הסטייק חותכים לאחר 3 דקות המתנה מרגע שהוצאנו אותו. למה? מהסיבה הפשוטה שאנחנו רוצים לשמור את כל המיצים שבו. כאשר אנחנו מורידים אותו מהגריל, מחבת או כל משטח צליעה כזה או אחר, אז נותנים לו להירגע, ניתן לו עוד 3 דקות מנוחה, ואז נחתוך. כל המיצים שבו, כל הג'וסי, יישמר בפנים. שמן זית, חמאה, מחמאה, מה אנחנו עושים, איך אנחנו עושים אותו על המחבת? השיטה הכי פשוטה, שמן זית על מחבת, לשפוך מעט, לשים את הסטייק, תודה רבה נגמר, או למשוח את הסטייק עצמו, לשים מעט מלח, וזהו נגמר. עכשיו, יש לנו כמה אפשרויות לשים תוספות. חמאה זה בתוספת על השמן זית, לא לשכוח, שמן זית זה התחלה. לאחר הפיכה ראשונה אנחנו נשים את
חמאה, זה לשומרי, לא לשומרי קשרות, סליחה. לשומרי קשרות יש תחליפים מדהימים. אם זה מהחצם, מהחצם הבפנים שלו, ממש מורידים פצצה של דבר. בנוסף, יש לנו אפשרות לשים כבד אבז, לתת לו לשחות ביחד עם הסטייק. חתיכה קטנה מאוד כדי שהוא ימס, ויוצא לנו בובה של תחליף ממש ממש טוב. מידת הסטייק, מה כל אחד אוהב? על טעם והריח אין מה להתווכח. זו הבחירה שלכם, אל תיתנו לאף אחד להחליט. אני אישית אוהב באנטריקוט מהסוג הזה, סגנון כזה, נברסקה. אני אוהב מדיום, כי הוא מאוד מודק, הוא כל השומן שלו מתקרמל ונצרב במהירות. אם הוא יותר גדול, אז הייתי עושה אותו מדיום וול, אוקיי? בנתחים כמו פילה, סינטה, המידה המומלצת זה מדיום ומטה, מדיום רר ורר ומדיום. לא לעבור את זה, כי אלה נתחים שמתייבשים מהר מאוד. חיתוך הסטייק נגד הסיבים. כאשר אנחנו נחתוך את הסטייק מול הסיבים, אז בעצם הוא תפרק לנו. אנחנו רוצים לשמור אותו ושכל המיצים יישארו בו. אז נגד הסיבים. רציתם לדעת מי הקצב שלי? קנקון. הם חברים טובים, דאגו לי לנתח יפה, דק, מגניב, כדי שנעשה את הסטייק בבית. הסטייק המושלם.